אני שמתי לב, שגם אני הייתי חלחל. גם אני שמתי לב. אותו דבר, במקרה אותו דבר. יש הרבה אנשים שהולכים לקרוא ספרים של יעילות עצמית, רוחנית, או קורסים, או מורים רוחנים, שהם באים מחוויה קשה, שדוגמה עבור פרידה, מוות או כל דבר אחר, טראומה, והולכים עכשיו כאילו ללמוד איך להרגיש טוב, או איך לצאת מזה. ואז הם הולכים ללמוד להרגיש טוב. אבל באיזשהו מקום, מה שאני מבין, שזה לא נכון בכלל. עצם זה שאתה רוצה ללכת להרגיש טוב, זה המכשלה שלך כדי להתקדם. אז מה אתה מציע? אני רוצה שתפתח את זה, אם זה נכון או לא נכון מה שאני אומר פה. כי אתה בא להרגיש טוב, או שאתה בא ללמוד להרגיש טוב, אתה רוצה, אתה בוחר מקום אחד, וזאת אומרת, תמיד יש לך איזשהו אידיאל. אתה חושב שמה שאתה מבין זה נכון? נגיד, נניח. אתה בא לקבל מידע. איך הבנת את זה? בזכות זה שאני הזית להרגיש טוב, נכון? ואז כאילו פתאום מישהו אמר לי, כאילו אמר לי, אתה באת לפה כי רצית להרגיש טוב, ואז אמרתי לך, למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה זה מישהו אמר? אני אמרתי לך. אז גם לפני היה עוד אחד שם אחר, אמר לך, למה אתה רוצה להרגיש טוב? כן, כי זה כאילו, זה לא אישו. כי אחרי הטוב יש משהו אחר, כאילו המקיף. המקיף, כאילו של הטוב והרע. שאתה לא נאחז ורוצה להרגיש טוב. זה חפו, זה פה, בביפסנה זה לא משנה, זה בא והולך, אז מה זה משנה, איפה אתה רוצה לעמוד? הטוב והרע והרגישה והתחושה זה בא והולך. איפה אתה רוצה את ה... כאילו לתפוס את מה? זה בא והולך. טוב, בוא תמשיך את השאלה, נו. אז עכשיו, השאלה, אם אתה חושב שזה... שראוי כאילו לדבר על זה, שלא צריך כאילו לחפש את הטוב הזה? זה מה שאנחנו מדברים כל הזמן. אבל על זה אנחנו מדברים, שלא צריך לחפש את הטוב הזה. והרבה אנשים כאילו, אני מרגיש כאילו בשיחות פה ובשיחות גם בזה, להרגיש טוב, להרגיש מאושר, שיהיה לי טוב, שיהיה לי מאושר, וזה גם עם הזוגיות ועם העבודה, בסדר. כאילו, ברור שאנחנו כאילו רוצים לזה תיקון שטיפה קצת יותר עונג מאשר כאילו. אבל זה נקרא ליצור נפרדות. שבן אדם אומר, אני רוצה להיות, שיהיה לי זוגיות, שתהיה לי זוגיות מאושרת, זה אומר שהוא יוצא לנפרדות. הוא נכנס במשהו. ואז בהכרח, שהוא ירגיש גם את הצד השני. בהכרח שיהיה לו רע. כן. בצורה אחרת. ואם אתה לא רודף אחורי האושר או השמחה, שהיא באה, היא באה. כמו שבא רע, אתה ברע. כמו שבא טוב, זה בא טוב. תחשוב. ככה אני רואה. תחשוב, אני אסביר לך. יש אין סוף מקום. כמה מקום יש? כן. אולי יש סוף. יכול להיות שיש סוף. אבל מה יש אחרי הסוף? עוד מקום. עוד סוף, בסדר. אני אשתה בטיסה, הנה הסוף. יש שלט, סוף. אבל השלט של הסוף, הוא גם הוא בתוך, שאתה יכול לעקוף אותו מאחורי הבדלים. למקום אין סוף. מה? למקום אין סוף, נכון? אבל לזמן יש סוף? לזמן אין סוף, אבל יש סוף, כאילו, יש משהו יותר גדול. יש מקום לזמן. חכה, אל תיכנס לי לזה. למקום אין סוף, לזמן אין סוף, נכון? אבל לצורות יש סוף, זאת אומרת, לאפשרויות. עכשיו, אם יש לנו אין סוף צורות אפשריות, ואין סוף מקום ואין סוף זמן, מה הגיון אומר? שבכל מקום, בכל זמן, יש צורה אחת מתוך אין סוף צורות אפשריות. נכון. נכון? תסביר. אם הגענו שיש כאילו אין סוף צורות. בוא נחיל מאין סוף מקום ואין סוף זמן. אוקיי. אין סוף מקום ואין סוף זמן, ויש אין סוף צורות. אפשריות. לכן יש כאילו... אז מה הגיון אומר? בכל מקום וזמן. נכון? אז זאת אומרת שבכל מקום וזמן, זה אחת מאין סוף אפשרות אפשריות. הוא פיקס לבכל מקום וזמן. נכון. עכשיו, מה זה אומר? שמה שאתה חווה כרגע, מה זה? צורה אחת מתוך אין סוף צורות אפשריות. נכון. לא מעבר לכך. בסדר. אתה מבין, ולכן כשאתה שואל אותי מאיפה אני בטוח ששם חושבים אחרת. לא, אבל אני באתי לשאלה הזאת. רגע, אתה הבנת את התשובה? מה אמרתי שם? מה? אתה רואה פה, הוא אומר לי, איך אני בטוח ששם, בכוכב שם, חושבים אחרת. איך אני יודע? כי יש אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף אפשרויות. אז כל אין סוף אפשרויות מתפצלות על אין סוף מקום, אין סוף זמן. זאת אומרת שמחויב שאיפשהו תהיה את האפשרות הזאת. אבל זה לא חייב להיות שם. לא, לא שם, שם. אבל זה גם לא חייב להיות שם. לא משנה, תבעת על מה אני מתכוון. אז אני כאילו אומר שכאילו, אם אפשר כאילו לדבר בפשוט ולא להגיד סתם דוגמה, כאילו לסבך את העניינים ולהגיד, מה אתם חפשים כל כך את הטוב? למה אתם חפשים את האושר כל כך? זה מה שאני כל הזמן מנסה לומר. זה בדיוק מה שאני מנסה לומר. טוב, הנושא הזה, מי רוצה להוסיף? תוסיפי. היום שבאתי לכאן, פתאום הרגשתי ממש רע בתוכי.
ואמרתי, אולי אני אחזור הביתה. לא כשבאת, לפני שהגעת. לפני שבאתי, שיחה בדרך. הרגשתי נפשית, לא פיזית. ואז פתאום לא יודעת, מה אם אני מרגישה את הרגשה הרע הזאת? והסתכלתי עליה. זה ממש לא היה נורא. פתאום היא הפכה למיוחדת כזאת. וזה לא היה כל כך רע. עוד חוויה. פשוט עוד חוויה, עוד חוויה. אני אומר, כאילו, אני מסתכל על התחושות, עוד פעם, גם אני כאילו נופל, אני מסתכל על התחושות. לאיפה אתה נופל? שכאילו, אני מקטלגת בתור הוראה. ומה הבעיה בזה? אין לי שום בעיה. זה גם צורה. כן. אז למה אתה אומר שזה נופל? בסדר, לא נופל. אני פעמים, כשבאתי פה להגיד עכשיו... רגע, למה אמרת נופל? מה? זה למה אמרת שזה נופל? אבל אם אני תופס את זה בתור טוב, זה תופס בתור רע. אבל למה הגזרת את זה בתור נופל? זה אתה רואה עוד פעם, טעית. בסדר. למה טעית? למה טעיתי? נו, למה טעית? לא קרה, אבל אני באתי להביא... לא, אבל תלמד משהו, תלמד, תלמד. הוא אמר שלפעמים הוא נופל. זאת אומרת, ההנחה היא פה שיש פה טוב ורע, שזה כאילו... אתם הבנתם, הוא אמר שלפעמים הוא נופל. ואז אמרתי, למה אתה אומר שאתה נופל? אין דבר כזה נפילה. אז הוא אומר, נכון, טעיתי. אז עוד פעם טעית. כי יש גם אופציה שתגיד שיש נפילה. גם נגיד אני נופל, גם זה לגיטימי. אתה הבנת? מה הבנת? לא, מה הבנת? אתה לא יודע להסביר? לא. היא תסביר, תסביר. את הבנת, את הבנת לא רגע, אבל מה היה במפנה, מה היה? שהוא אמר שהוא נופל, אז אמרת לו, למה אתה אומר נופל? אז הוא כאילו הזדהה איתך שהוא באמת נופל וזה לא טוב. לא, שזה לא, שזה להפך. שהוא טעה. שהוא טעה לזה שהוא אמר שהוא נופל. כן, אז כאילו הוא הזדהה, הוא הזדהה עם זה שאני כאילו... כאילו הוא הבין אותו. אני כאילו יצרתי לו נפרדות אחרת. אני כאילו אמרתי למה לא נכון. למה, אבל מה הבעיה? אתה צודק. אני מניח שאתה צודק. העניין הוא שאנחנו גם סטינו למה שבאתי כאילו... אז אני רוצה לתת משהו ממני. אתה ישבת קודם שם. אמרת, תן לי את הדרך, נכון? אני מסביר לך, הנה זאת הדרך. כשאתה אומר דיבורים, תבין מה אתה מדבר. אם עובדים עליך, אז אתה לא מרוכז. תבין? אני עכשיו עבדתי עליך, נכון? מה זה אומר? שאתה לא מרוכז. ולכן אתה לא באחדות, אתה מבין? תבין מה אני מדבר איתך? לא. אני מסביר לך פעם. כדי להיות באחדות, בכלום, באחד, אתה צריך להיות מפוקס 100%. תבין מתעתעים בך, עושים לך טריקים, ועובדים עליך, אז אתה לא... אתה לא באחדות. אתה כאילו, אין לך את הפוקוס להבין שזה אחד. אני אגיד לך מה שבאתי כאילו ככה. עכשיו, איך עבדתי עליך? יש פה כאילו משחק. אבל גם עכשיו אני עובד עליך. גם עכשיו אני לא מכיר את המשחק, ואתה לא משחק בי. כי אני לא מכיר את המשחק שלך. אתה מכיר, אתה מכיר. כביכול, את האלגוריתם שלך. יש לי איזשהו אלגוריתם שלום שאני אומר, תעשה את התסרוקות באיזשהו מקום. עכשיו, ובאיזשהו מקום כאן, מה אתה רוצה כאילו? מרים ידיים, עודד בחוסר אונים, אני אפילו לא יכול, אני בכלל הייתי בכיוון אחר, סך הכל אמרתי. אז מה? שבאיזשהו מקום... אז מה אם היית בכיוון אחר? לא, אני מדבר ברצינות. אז רציתי להגיד משהו ודיברנו בסדר. מה זה הקפקים שלי אם אני שואל שאלה? נכון. מה זה משנה? נכון. רגע, לא, אבל אני מדבר ברצינות. לא, אני מדבר ברצינות, אבל אני מסיימתי לך. מה זה משנה עכשיו? נכון. אבל אין לך מילה, כמו שאתה לא שואל שאלה. לא, מה זה משנה? כן, זה לא משנה. טוב, עכשיו שנייה. עכשיו אתה תסביר לי את הנושא של הנפילה. אתה הבנת את מה שהיה בקטע של הנפילה? תסביר. ברור, כאילו... ואת המבנה, מה היה... הוא אמר, אני... לפעמים אני נופל. ואז אמרת לו, למה אתה אומר אתה נופל? אולי... אולי זה... אולי אתה טועה. הוא אמר, אז הוא אמר, נכון, אני טועה, אני... נפל שוב פעם, בזמן שהוא משהו טועה. לא משנה מה הוא אמר, הוא אמר עוד פעם משהו אחר בביטחון. אני אמרתי לו, למה אתה אומר שנפלת? למה אתה שופט את זה לנפילה? אולי זה לא נפילה, אולי זה לא נפילה. אז הוא אמר, טעיתי, אולי זה לא נפילה, ואז בעצם... זה אפשרי עוד פעם. אז הוא טעה עוד פעם. נכון. וגם זה. לא, לא רק זה, כי יש גם צורה שאני חווה שזה נפילה. כן. גם זה נפילה. אתה אמרת לו. אתה אמרת לו בעצם, הוא לקח משהו שהוא אפשרי, עשה אותו מחויב. אתה אמרת לו, אבל רגע, זה אפשרי. אז הוא אומר, נכון, זה אפשרי, מחויב שזה אפשרי. ואז הוא בעצם חייב עוד פעם גם את האפשרי. נניח. אם הבנת... מה אתה מתח עליה? לא, אתה מהיר, אתה צ'ק, זה אפשרי, מחויב. לא! מה אתה אומר? אתה אמרת לו,
הוא אמר משהו, הוא עשה משהו מי אפשרי מחויב. הוא חייב. נכון, הוא חייב את הפירוש שאומר שזה נפילה. עכשיו, נניח, אני רואה את זה. בחוויה שלו. בחוויה שלי. אתה אמרת, זה רק אפשרי. אז הוא חייב עוד פעם את האפשרות שלך. כי הוא הזדהה עם זה שמחויב להגיד שזה אפשרי. אבל לא נכון, אפשרי גם להגיד שזה מחויב. נכון, יפה. אוקיי, בנושא הזה, משהו?